מחזור ה-11, הליגה הלאומית, הערב ישיר מדוחה, בני סכנין מארחת את הפועל פתח תקווה, רק שתי נקודות מפרידות בין שתי הקבוצות הללו, שסכנין זו שנמצאת בשיפולי החלק שמוביל אל הפלייאוף העליון, המקום השמיני בלאומית, והיא מארחת הערב כאן את הפועל פתח תקווה שמגיעה מהמקום ה-11, אבל ניצחון של הפתח תקוואים, והם יכולים לזנק מעל בני סכנין ולהתמקם גבוה גבוה יותר מהקבוצה המארחת. הניצחון היחיד בשבעת המחזורים האחרונים של הפועל פתח תקווה היה 3-1 ביתי על הפועל אקו במחזור השמיני, והקבוצה הזו שפתחה עונה חמישית ברציפות בליגת המשנה חלמה בתחילת העונה אולי לייצר קבוצה שתפתיע את הליגה הזו כמו שכבר עשו מספר קבוצות בעונות האחרונות, נס ציונה בעונה שעברה, הפועל חדרה לפני שתי עונות, אבל בשורה התחתונה היום אצל מחמוד קנדיל וחבריו זאת תהיה משוכה מאוד מאוד לא פשוטה. וגם הפועל פתח תקווה כמו סכנין עלתה לסיבוב ח', עכשיו הפועל פתח תקווה בזכות ההגרלה עלתה לשם ישירות ותשחק אצל האדומים אשדוד מליגה א'. קודם כל אתה אוהב את קנדיל, אני שומע שאתה מדבר עליו. גם מחזיק ממנו, וחשבתי תקופה ארוכה שהוא היה ראוי להיות שוער הנבחרת שלנו. אז איך אתה מסביר את זה? שאם קנדיל בשער, אם קנדיל בשער, עדיין סכנין היא אחת מארבע ההגנות החלשות בליגה הלאומית. ולא רק אחת מארבע ההגנות, כשסרי פלח מסרק בלם אחד, בן גוימה עזר מסרק בלם שני, עדיין יש לה את מרון גנטוס וטליה בוריה, שני בלמים ששווים ליגת על. זה אומר שסכנין לא מחויבת, והתוצאה יציאים קרחים. יש פה שני מועדונים, שתי קבוצות, שאם הם בסי או לא בסי, לפחות מדיף מהם רוח של חיוביות ועבודה קשה, הם מביאות כמה קהל שצריך. הפועל פתח תקווה וסכנין היו צריכות למלא את האצטדיון במשחק הזה, ואם זה לא קורה, זה משהו במחויבות שמוקרן החוצה לקהל. חבל, כי אנחנו גם רואים לא מעט אצטדיונים ריקים בכדורגל הישראלי, זו תופעה הרבה יותר כואבת. אביעד שילוח הוא השופט עם אדליוס וסער ארבלי, ניב שטייף הוא השופט הרביעי כאן הערב. אמיר נוסבאום ומהרן רדי מכירים מצוין אחד את השני, גם שיתפו יחד פעולה, ובהפועל באר שבע כשמהרן רדי שיחק שם, אמיר נוסבאום היה עוזרו של ברק בחר, למעשה היה עוזרו של ברק בחר עד לסיום העונה שעברה. זמן לפתוח את ההתמודדות הזו. הפועל פתח תקווה ניצחה רק פעם אחת בסכנין ב-12 המשחקים האחרונים, זה מחזיר אותנו אל המחזור העשירי בעונת 2014-15, זה הסתיים אז בתוצאה 2-1. אגב, הניצחון ההוא היה במושבה, ואם נחפש את ההיסטוריה, אז באותה עונה גם שתי הקבוצות נפגשו לראשונה, לאחרונה, זה היה במסגרת הליגה הבחירה, לא היא ליגת העל, ובאותה עונה המאזן היה ניצחון לכל קבוצה, ומפגש אחד שהסתיים ללא הכרעה. זהו, הסתיימו כאן ההכנות, את הקהל שהגיע לעודד את הקבוצה המקומית שומעים ורואים, הוא נמצא כרגע ביציע, מאחורי היציע, מאחורי השער הדרומי, ביציע הדרומי, קהל של פתח תקווה מונה כאן עשרות בודדות של אוהדים, והנה הצמד סארי פלח וגילקריסט אנגוומה, השחקן הגמבי בריבגי יתפוס את עמדת המגן השמאלי בהפועל פתח תקווה, שתתבסס כרגיל, לפחות תרצה, על המשחק המהיר שלה. עוד שני משחקים הערב במסגרת המחזור הזה, מחזור שכבר אפשר לסמן אותו כשאנחנו יוצאים לדרך עם הפועל פתח תקווה האורחת שתתקוף שמאלה, מחזור שכבר מציב 9 מאמנים שפוטרו אחרי 10 מחזורים, יש שתי קבוצות שכבר מינו 3 מאמנים, בני לוד והפועל עפולה. כן, ואם מדברים על מאמנים, אז אני רוצה לתת פה מילה טובה מאוד לאמיר נוסבאום. תשמע, בעידן שבו כל המספרים הקשורים בשיטת משחק
הדברים האלה קורסים להם, ומאמנים נמדדים על פי היכולת שלהם לקחת את הקלפים הכי טובים ולפזר אותם על המגרש. באמיר נוסבאום לא בתקופה הכי טובה, לא במצב רוח הכי טוב, ומסרק עם עומר בוארון חלוץ בשמאל, עם סוכונה חלוץ באמצע, עם עוז פרץ חלוץ בעמדת הקישור 50-50, עם בר ירוחם חלוץ בעמדת הקישור 50-50 שמאל, ומפזר על המגרש חמישה חלוצים, כולל ויטלי גנון שמסרק קיצוני ימני. כל הכבוד. כן, ועדיין הקבוצה הזו לא מצליחה בתקופה האחרונה, את זה צריך לזכור. היא מתקשה מאוד לנצח, מתקשה לצבור נקודות, וזו בעיה לא פשוטה של הפועל פתח תקווה, שמחדשת עכשיו משחק עם יעקב הבבה פעם אחת. ההזדמנות של סכנין אולי להפתיע בהתקפה המתפרצת. אליאל בזבן עשה להגיע אל הכדור הזה, והנה מהרן רדי, יש לו בעיטה, שולח את זה ימינה. חלילה מנסה את כדור הרוחב לאלבז, וזו תהיה בעיטת קרן ראשונה אלה. רדי אדיר, אבל עושה מחלילה עם טעות גדולה. הוא מבקש מאלי אלבז לעזוב לו את הכדור, וכשיהיה לנו הילוך חוזר אנחנו נראה פה הזדמנות פנטסטית שחושפת את ההגנה של הפועל פתח תקווה במערומי. אלי אלבז לא היה צריך לאסוף את הכדור, כי חלילה היה רחוק מדי, ומי אם לא רם לוי מציל אותו. מציל את הפועל פתח תקווה כמובן. כן, בעודך. גם סכנין הערב יכולה להתבסס כאן על משחק מהיר. גם זה מאפיין אותה בעונה הזו, ומהרן רדי מכניס היררכיה מאוד ברורה. כן, דיברנו על התחלופה הגדולה של המאמנים, אז בוא, יש לנו הזדמנות לפרגן. עשינו את זה עם נוסבאום, נעשה את זה עכשיו עם אסברגה. בשידור, במשחק הקודם של סכנין, נגד מכבי אשדוד מתחתית ליגה א', דבר אחד צרם לנו מאוד, שמהרן רדי מוקם אמצע שמאל ועטה ג'אבר אמצע ימין. ודיברנו על כך שהשנים הגדולות עם אלברמן וזהבי במכבי תל אביב, השנים הגדולות עם הוגו ואובן בבאר שבע, היו שרדי מוקם אמצע שמאל, אמצע ימין כמובן. זה נשמע, מה ההבדל, אמצע ימין, אמצע שמאל. רדי הוא לא אטלט, הוא לא מהיר. שהוא ממוקם נגד הרגל, זה היה לו קשה. שהוא עובר אמצע ימין, הוא קובע שערים. כל שלושת השערים שלו מעמדת אמצע ימין. והנה אסברגה, ראה, הפנים, אולי אפילו הקשיב, עטה ג'אבר אמצע שמאל, מהרן רדי אמצע ימין. קהל של הפועל פתח תקווה רוצה ניצחון חוץ כאן הערב, באצטדיון בדוחה. זו בוודאי לא, זו לא תהיה משימה פשוטה לקבוצה האורחת. סוכונה. עזרה טובה של אלי עותמן, הקפטן הוותיק של הקבוצה הזו. מה החתונה כאן בעיצומה? לחמן. את הזיקוקים רואים ושומעים גם מבעד למסכים ולמצלמות, את האשן ואת את ניחוח המנגל מרחוק, זה אנחנו לא יכולים להעביר, נכון? לא, אבל יש פה ריחות נהדרים. הכדור הזה נוחת אצל אוסמה חלילה, חלוץ שגדל בקבוצת הנוער המקומית. הנה רדי, איך הוא מנתב יפה את המשחק הזה מצד אל צד. יאב שם משם, הכדור הזה עובר דרך עטה ג'אבר, והפועל פתח תקווה מצליחה להיחלץ. עכשיו סרי פלח, צריך להיזהר כי סוכונה שחקן שיודע לחטוף כדורים. שוב רדי, רדי הולך על כדור עומק לחלילה, מריבי נדבק אליו. הכדור הזה יהיה כדור חוץ של סכנין. טוב, כבר כמה דברים שרואים על סכנין בפריסה. דיברנו על הקרת הקלפים ולפזר אותם. אז אוסמה חלילה פתח אצל ניסן יחזקאל כחלוץ שפיץ, מסרק ימינה. מוטי מלכה פתח אצל ניסן יחזקאל כחלוץ שפיץ, מסרק שמאלה, וביניהם אלי אלבז שיכול לסרק רק בשפיץ. הפיזור של השלישייה הזאת צריך להיות שונה לגמרי. שלושתם צריכים לסרק באמצע, באפשרויות הם אלי אלבז עם הגב, השניים האחרים מתחתיו עם הפנים. אבל אם אוסמה חלילה ימשיך להיות על כנף ימין, המשחק לא יהיה נוח לחלוץ השפיץ, המוזמן הטרי לנבחרת הצעירה. זה מטייל ברחבה, ביתה חלשה של עטה ג'אבר, הכדור לא התלבש או לא התלבשה לו, כמו שאומרים החבר'ה. כשדיברנו על עמדו סוכונה, ראינו את הכותרת שלו מהעונה הזו, שני שערים בלבד הוא כובש מאז שהעונה הזו יצאה לדרך. בשבע הופעות
הוא גם היה פצוע, יש כאלה שטוענים שהפציעה הייתה בשריר החשק, אבל הוא כאן והוא צריך להוכיח את עצמו. כן, מי שיש לו בעיה בחשק, יש לו בעיה בחשק בכל מקום. והעובדה היא שבשלוש שנים שלו בבולגריה, סוכונה פתח בהרכב רק 36 משחקים בשלוש שנים. כלומר, הוא אחד שבכל מקום יש לו את הבעיות האלה של המוטיבציה והגירוי לשחק. אבל ככדורגלן הוא כדורגלן טוב, אני יכול להגיד לך שגם בכדורגל הישראלי מאמנים יותר ויותר נוטים לא להתעסק עם אלה שלא נוטים מעצמם את המאה אחוז. נקווה בשביל הפועל פתח תקווה שהיום סוכונה בא לו. היום שהיום בא לו. ארבעה שערים, עמדו סוכונה, בוארון שולח את הכדור הזה להתקפה חדשה שמתחילה מאחור עם מתן גושה, הוואדי. מקבל את זה בחזרה, מהרן רדי מתערב ולא מוותר, שם היא מחלץ את זה. שוב הפועל פתח תקווה ראשונה לכדור הזה, הנה פלח. שימו לב גם לויטלי גנון המנוסה בכנף הימנית של התקפת הפועל פתח תקווה, ולשמי זה כואב. הוואדי, ושמי מגן למגן. הוואדי יקבל את הצהוב הראשון הערב מהביעד שלו. הוואדי הולך עם הרבה אומץ לכדור. כן, מגיע לו צהוב. משחק מאוד מסוכן של הוואדי. יש שופטים שיכולים להחמיר עם כניסה כזו. נזכיר את הניצחון האחרון כאן של הפועל פתח תקווה, הניצחון שהושג בתחילת נובמבר, ה-1 בנובמבר 2008. אמיר נוסבאום אז עוד לא חשב על אימון, אז הסתיים ב-3-0 כששימון אבוחצירא, האחד והיחיד, כבש פעמיים. אורי אוזן היה זה שהוסיף שער נוסף באותו משחק. יעקב הבבה עם כדור גבוה. הפועל פתח תקווה מאוד מאורגנת, לוחצת כאן על כל המגרש. אגב, הזכרנו עוד משחקים הערב, ועדנן וחידי יערוך את הבחורה שלו בבני לוד, היא תשחק אצל הפועל רשלץ. שלומי דורה חוזר גם הוא אל הלאומית, יאמן את הפועל אפולה, שנפרדה מעידן ברון. אפולה לא ניצחה עדיין, והיא משחקת אצל נוף הגליל באילות. נוף הגליל זה אחת המתוששות הגדולות של המחזורים האחרונים. עלי עותמן, הוא קצב טוב של כדורגל. ותראו את החדירה הזו של עותמן, קל רגליים הבחור, והביטה הזו שהולכת גבוה מדי. מגיעה באדיבותו של מוטי מלכה. אבל תראו את עלי עותמן. כן. עלי עותמן אוהב את הכניסות האלה לאמצע, וגם תוך כדי כך שהוא מוביל יש לו יכולת לבעוט שהקדום הוא לא, אבל מוטי מלכה, אמרנו, משחק בצד שמאל, זו לא העמדה הנוחה לו, אבל שהוא בא למרכז הוא עושה את הפעולה הנכונה, בעיטה אחת בנגיעה, אם זה במסגרת, גם שני שוערים לא לוקחים את הכדור הזה. שתי הקבוצות, אמרנו, ספגו העונה בתשעה מעשרת המשחקים שלהן, וסכנין כבשה העונה 14 שערים, הפועל פתח תקווה עם 13, רק חמישה מהם הופקעו בחלק הראשון של המשחק, במחצית הראשונה. דיברת על כך שהפועל פתח תקווה סופגת 13 שערים היא ספגה, יותר ממחציתם, שבעה מהם היא סופגת בחצי השעה האחרונה, בשליש האחרון של המשחק. אז יגידו כושר גופני, לא תמיד זה עניין של כושר גופני, לפעמים זה עניין של ניסיון, זה עניין מנטלי, עניין שהקבוצה מתבססת יותר מדי על טקטיקה וזה מתמוסס בדקות האחרונות, אבל הפועל פתח תקווה היא מלא החצי שעה האחרונה, הייתה קבוצה צמרת, ואתה יודע שזה מתחיל להתרחש פעם אחרי פעם, זה תופס אותך כמעט בכל משחק. סכנין יותר טובה מהפתיחה. הכדור הזה יוצא לחוץ, יש שם דחיפה קצת מיותרת של מתן גושה. מרק לוי מחדש משחק. אחד משני הלוויים בהרכב הפותח של הפועל פתח תקווה. יש גם לוי אחד על הספסל, זהו בן לוי, שגם כבש העונה שער אחד. כן, אבל הפועל פתח תקווה התהדרה בשבועות האחרונים בעובדה שהיא מסרגת עם כמות גדולה של שחקני בית, וזה היווה אפילו לפעמים תירוץ. אז מה יש פה על המגרש של שחקני בית? יש מתן גושה ורם לוי. זה הכל.
זה כל שחקני הבית, אוס פרץ בא ממכבי פתח תקווה ובר ירוחם מכבי הרצליה, ועומר בוארון סירק ברחבי ליגה א', וויטלי גנון היה בחדרה בשנה שעברה. אתה יכול לקחת את זה בחשבון, ברגע שלא הולך, אז משנים קונספציה. והנה הכדור לסוכנה, נבדל. ועכשיו הדגל מונף, הדגל היה צריך להיות מונף יותר מהר, מכיוון שאין כאן זר, וסוכנה הגיע מהתחום האסור אל האזור האפור של המשחק הזה. ולמה הוא הגיע מהתחום האסור? כי ברגע שהכדור ניווט הוא חוזר בריצה קלה, אבל חלוץ אחראי בן סער כזה שכל כולו טירוף ועבודה קשה טס לתור מרכז השדה כדי להיות מוכן לכדור הארוך הבא. הנה שוב שימו לב, ריצה קלה, תטוס בחזרה. אם הוא טס עוד מטר אחד, סער יפלח מקלקל, מה חסר לו עכשיו בשביל לעשות 1-0? חזרה קצת יותר מהירה. סער יפלח, שמי, תושש מהספנק שחטף מוקדם יותר. עכשיו הוא מקבל שניים על הראש, והכדור הזה יהיה כדור חוץ של הפועל פתח תקווה. יוסף עוואדי הוציא את הכדור. אגב, עוואדי הוא השחקן המבוגר ביותר בהפועל פתח תקווה, והוא רק בן 29. כן, אני ראיתי אותו בליגה א', בבאקה אל גרבייה ובאום אל פחם. אני אומר לך, הפועל פתח תקווה, אתה יודע, אני עמום שניב טל הצליח לקלוט שחקן כזה, כי בדרך כלל מגינים ימניים בקבוצות, במגזר, בליגה א' צפון לא קולטים. הברקה יפה מאוד. גושה לסוכנה, סוכנה נמוך מדי במאבק הזה עם גילקריסט. יפה, יפה. וזה הראשון של הפועל פתח תקווה. איזה שער מתוק במיוחד של בר ירוחם. זה קורה בדקה 13, כדור גאוני, ליטוף קל הכדור, והפועל פתח תקווה חוגגת כאן את השער הראשון במשחק הזה. לבר ירוחם ישר בחור העונה. שיש חמישה חלוצים מפוזרים על המגרש שיש להם מי למסור, אז סוכנה בעצם ההתרוממות שלו גורם לנגומה לא להתרומם ולהרחיק טוב את הכדור, ובר איבגי מהמקום בעמידה, הילד הזה מטבריה, שים לב איזה יופי של דמיון וראיית משחק. עוצר חצי צעד שהרגל באוויר, נותן לכדור גם סתירה וסיבוב, ירוחם בא מתור הקישור ומסיט את הכדור, קו ההגנה נשבר פעם ראשונה על ידי נגומה, ובפעם השנייה שני הבלמים עומדים עם שתי רגליים בקו אחד ורואים את הכדור ברשת. זה שער ברברי לחלוטין, בישול של בר לבר, והפועל פתח תקווה עולה כאן ליתרון נהדר עבורה. והאמת זה גם שער מפתיע, כי סכנין פתחה הרבה יותר טוב את המשחק הזה. החמנו לנוסבאום והוא רואה, אפשר גם לא לשחק טוב, אפשר גם לא לשלוט במשחק, אבל שפיזרת קלפים טובים על המגרש, שרובם שחקנים עם ריח של גול, עם תנועה לעומק, עם מהירות, הם חלוצים בנשמתם, אתה גם תיתן גול. היו כבר מקרים העונה שהפועל פתח תקווה שמתה יתרון, למשל במחזור הראשון, שבן לוי כבש את השער היחיד שלו העונה, והעניק יתרון זמני, ובסופו של דבר הפועל פתח תקווה חזרה הביתה עם נקודה אחת בלבד. זה של איבגי ארוך, מוטמן הולך על בטוח במסירות שלו. הנה אתה ג'אבר, טוב מאוד לרדי, איכשהו הכדור מתגלגל ברק לוי. האמת שעוד לא ראינו איום ממשי על השער של הפועל פתח תקווה, וסכנין עכשיו צריכה להוכיח שקצב המשחק המהיר שלה והשליטה בכדור בדקות הראשונות, כל אלו לא היו מקרים בלילה. אין שריקה לעבירה של אוס פרץ, אבל זה שוב מתחיל, והנה פרץ מחלץ כדור. סכנין לוחצת את הוצאת הכדור של הפועל פתח תקווה. איבגי מבשל השער. מוטמן ראשון. פלח, יש מאבק טוב על כל כדור במשחק הזה. סכנין רוצה לרכוש מחדש את אימונו של הקהל המקומי, ויודעת שניצחון הערב יהיה מפתח לעניין הזה. פה
הפועל פתח תקווה בחוץ העונה עם ניצחון בודד. למעשה לא ניצחה בחוץ את שלושת המשחקים האחרונים שבהם היא ספגה הפסד אצל קטמון, סיימה בטייקו אצל כפר קסם ואצל נוף הגליל. והניצחון הגדול היה גם במשחק הטוב ביותר של הקבוצה הזו, 3-1 על הפועל אשקלון בהצגה גדולה. זה היה במחזור השלישי של העונה הזו, סכונה בר יפגי ועומר בוארון התכבשו באותו משחק. יפה מאוד הלחץ של הפועל פתח תקווה. אין שריקה לעבירה, סכנין תקבל את הכדור, והיא ממהרת. יש לי תחושה לחמן שאוסאמה חלילה קצת מתקשה בכנף הימנית. ממש כך, ממש כך. רז, זה אולי הנקודה המשמעותית בפריסה של סכנין. כי אמנם היא מסרגת עם שלושה חלוצים, אבל שלושתם הם שחקני אמצע לכל דבר. הפועל בדרכים המסרגת עם חמישה, אבל חוץ מסוקונה שהוא שחקן אמצע, כל האחרים יכולים לסרג מתחת ובקווים. איזה כדור של רדי, עושה את זה טוב מאוד. אלי אלבאס, קצת מתקשה להשתחרר, עכשיו מלכה. פועל פתח תקווה תוססת מאוד. תודה רן, האיש הזה, עוז פרץ, יחד עם כובש השער בר ירוחם, הם שני קיצונים, הם שני שחקני כנף. מהירים, חלוצים, אתה דוחס אותם לתוך מרכז השדה. יש לך עוד שני חלוצים, אבל יש לך מהירים בתוך אזור האמצע. עכשיו, סכנין יש לה קישור אדיר. גם איאב גנאים, גם עטה ג'אבר וגם אהרן רדי. אבל הם רביעה מאוד כבדה, ונוסבאום נותן להם קונטרה טובה עם קלי הרגליים שלו. אהבתי את קלי הרגליים. בואו נראה עד כמה היא קלת רגליים בהתקפה הזו. בינתיים הקלה היחידה שראינו זה האם הזיקוקים, החתונה פה לא רחוק. כן, אבל אתה יודע, יש גם עדכונים שזה לא חתונה. אם נדב שפיגלר, העורך שלנו, נותן לנו אישור, אני אוסיף לך חידה על החידה, כן. ואני אומר שאתה לא פותר אותה בחיים. ממה נובעים הזיקוקים והאשן והניחוח המיוחד? שים לב, מספר סטודנטים קיבלו היום את התעודה הסופית שלהם כרופאים וחוגגים. אז מברוק לחבר'ה. כן. לדוקטורים החדשים. יש דוקטורים חדשים. יאללה, פעם ראשונה הערב, אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין, 18 דקות, שיבחרו את המילה מצטיין, הפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, עם בחירתכם, ואולי תזכו בשובר מתנת. עד שהמחצית תתחיל, פס ישראל ליטרי, מנה מנצחת ב-10 דקות. אפליקציית ילו, משלמים בקלות וצוברים כסף. יותר נוח, יותר משתלם. הורידו עכשיו. תתקדמו לווישו. ווישו, ביטוח מתקדם, זה אחרי משתלם. כדור החוץ, הרב רדי רצה לעשות את זה מהר. אלי אוטמן ינפק את אחת בעוצמות החוץ הארוכות שלו. עטה ג'אבר ניסה את הבעיטה ולא הצליח. צד שני. זה היה מתפרצת. צד שני, בוארון לבד. בוארון היה חייב להרים את הראש ביטלי. הנה ביטלי גנון. ובוארון, איזה גול! לא! סוכונה עשייה את קנטיל מחוץ לשער, ושיגר כאן כדור מפתיע. הייתה לו אופציית מסירה, אבל זה מהלך גאוני של שחקן שרוצה גול. כן, וזה מהלך פחות גאוני של אנגואמה, שרץ עם הפנים לשוער שלו, ומאבד את הכדור. סוכונה עקשן, בא טוב היום למשחק, עושה פעולה גדולה, אבל עומר בוארון, ויטלי גנון היה שם לבד בצד השני, הפועל פתח תקווה עם יופי של מתפרצת. 20 דקות. שרי פלח, נסה להדביק כדור לאלי אלבז, לא צולח בכוונה הזו. הוואדי יחדש את המשחק, יש לו צהוב, הוא צריך להיזהר באגרסיביות. אגב, מה דעתך על זה שכבר 9 מאמנים פותרו, שתי קבוצות עם 3 מאמנים? מה תגיד לחמן, אין חדש תחת השמש? אתה יודע, אם הפועל פתח תקווה אחרי הדרבי לא היו מאופקים, גם אמיר נוסבאום לא היה כאן. עם הפועל פתח תקווה. אתה מדבר על ההנהלה. כן. רדי לאוסאמה חלילה, שטועה גם הפעם במסירה. בוארון, פגישה טובה של יהב גנאים. עוד נקודה רן, שאתה מסרק עם בוארון ועם עוז פרץ ועם ירוחם בקישור.
שמקבלים את הכדור, הם באופי שלהם חלוצים, אז המגמה היא עומק, המגמה היא קדימה, ושאתה משחק עם קשרים, כמו שיש כל כך הרבה בסכנין, אז זה עצירה, פס חדש לאחור, משחק יותר רגוע, אני מעדיף את המהירות, את המגמה קדימה של הפועל פתח תקווה. הפתעת אותי. חשבתי שאתה מעדיף משחק יותר מסודר ומאורגן. רדי. הנה יאב שם עם המסירה הזו קדימה, שוב אלבז מחכה במרכז ההתקפה לכדורים שיגיעו, אבל הם מגיעים לאט מדי אם בכלל. שמי. לא, יאב גנאי. הכדור הזה שוב חוזר לאחור ומתחילים את זה מחדש עם הקפטן אלי אוטמן. הבבה. שחקן או יעקב הבבה. כמה שקט הוא מכניס בהגנה של הפועל פתח תקווה. צד שני פנוי. עכשיו בוארון יש לך הזדמנות לתקן. לו העומק הזה, אנגואמה הראשון. טלי גנון משאיר את זה לאוואדי, מה האופציות שלו? זה הקהל המקומי שרוצה לראות את שער השוויון, דקה 13. בר ירוחם דאג להעלות את הפועל פתח תקווה ל-1-0 מבישול של בר איפגי. אתה יודע את מי הקהל היה רוצה לראות? אחרי המתפרצת אני אגיד לך. תהיה מתפרצת, אחמד. האם מסמה או סמה חלילה יגיע? התשובה היא לא. אז הקהל שראית מאחורי השער היה רוצה לראות בעמדת הבלם, במקום שחקן זר, את מרון גנטוס, שמשחק כבר, שיחק כבר בליגת העל והיה מצוין, ואם לא הוא, אז את אלי אבוריה, שהוא בלם מצוין, ואם לא הוא, אז את חסן חילו. והם כאן. הם שלושתם על הספסל, שלושה בלמים על הספסל. אז בסדר, הבלם הוא שחקן בסדר, שיחק עד היום כמו שצריך, אבל למה סכנין עם זר אחד הייתה צריכה בלם? למה לא להתחזק בעמדות יותר משפיעות של דריבל, של גולים? מי בנה את הקבוצה? ניסן יחזקאל, אבל לזכותו יאמר שהוא תכנן לשחק עם שלושה בלמים. לכן הוא הביא את האיש הזה, שלדעתי הוא בלם מרכזי, הוא לא בלם לשלוש, הוא לא שחקן שיכול להיפתח לקו, הוא לא כליל. ובכלל, אפשר להביא בלמים טובים שאין לך בסכנין? יש, יש ויש. בקיצור, בזבזו בלם על מערך לא נחוץ בליגה הלאומית של שלושה בלמים, שזה מערך מיותר לחלוטין. את הג'אבר בועט, זה מעל השער של ברק לוי. כדור קרן, הוא בדרך פוגש שטח לבן. עוד פספוס. הבחור הזה, אתה יודע, עם צירוף מקרים קצת, מתחבר לו קצת אחרת, זה היום מובן את הלוי, הקשרים האחורים של מכבי חיפה. חיפה. כן. גדל במכבי חיפה, את הג'אבר סומן שם כאחד משחקן העתיד, הדברים לדאבונו לא התחברו, וזה קורה לפעמים. כדור הזה מורחק ומגיע לרדי שבועט, עשה את זה משמאל. בואו נראה את התגובה של הפועל פתח תקווה. עוז פרץ מחכה בחוד והכדור הזה יהיה כדור חוץ. נוסבאון צריך לתת רק הערה אחת, אם הוא יכול להעביר עכשיו את המסר. כל שחקן כנף של הפועל פתח תקווה שיטיס את הכדור לכנף השנייה ימצא שחקן פנוי לחלוטין. סוכונה. משאיר את זה לפרץ. עדיין לא נגמר, רם לוי היה ממוקם נכון, זה נגמר, היום סכנין סופגת את השער ה-16 שלה מתחילת העונה הזו. בוודאי, כבר אמרנו, לא? אמרנו שהיא אחת מארבע הגנות החלשות בליגה. הסכנין רוצה לעלות ליגה, היא נכון לעכשיו 11 נקודות מקטמון. 11 נקודות מקטמון, מי האמין? מי האמין שעד כדי כך המועדון הזה יידרדר? 11 נקודות מקטמון זה באמת מרחק, אבל פתיחת העונה הייתה מחרידה עבור בני סכנין. הנה עבירה על אלי אלבז. כדור חופשי, עבירה של מתן גושה. הוא היום קצת היפר-אקטיבי. אני חושב שאמיר נוזמה באיזשהו שלב יצטרך עוד להרגיע אותו. סגרנו 25 דקות עכשיו, ובואו נראה האם סכנין מתקרבת לשער השוויון שלה. מהרן רדי. הנגיחה הזו של יאב גנאים על השער. הזדמנות שלכם לבחור כאן את המצטיין הערב. שלחו את המילה מצטיין ואת בחירתכם. ואולי תזכו בשובר מתנות. יס פלנט,
חוויית הקולנוע הטובה בעולם. בוואריה 86. בירה הולנדית חזקה. כלל ור, ביטוח רכב עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. ברק לוי לוקח את הכדור, מי שהגיע מהפועל קטמון להפועל פתח תקווה העונה. בבה. רדי, לאיהב שמי. לחץ טוב עלייה בשמי של ויטלי גנון. יפה לראות את כל שחקני הפועל פתח תקווה עוזרים גם במשחק ההגנה של הקבוצה. כל במטרה לה... לעשות כאן חיים קשים. הפועל פתח תקווה יש לה אגף ימין נעול. ויטלי גנון מבחינתי, אם הוא היה רוצה להגיע לליגת העל או לשרוד בחדרה, הוא מגן ימני. מגן ימני עם האתלטיות שלו, ואז יוצא להתקפה מאחוריו יש הוואדי, שהוא מהיר מאוד. האגף הזה נעול לגמרי מבחינת הפועל פתח תקווה. רדי, לאט הג'אבר. עותמן פנוי, ג'אבר בועט, איזה כדור גדול לוקח ברק לוי. ואתה ג'אבר באיום שני תוך 5 דקות על השער של הפועל פתח תקווה. הלך פעם אחת בימין, פעם אחת בשמאל. זה נגמר עכשיו עם הנגיחה הזו של מהרן רדי בחוץ. מה תגיד לאחמן? רגל שמאל. כן. וואי, זה יופי. שאתה יודע, אתה ג'אבר מסרק כאן כקשר קדמי. אבל את הפעולות הוא יעשה מאחור, הוא קשר אחורי, ולכן קצת כואב הפספוס הזה של מכבי חיפה. ב-2015-16 שהוא רק בין 21, הוא סגר 7 משחקים בחודש ינואר במכבי חיפה. אז אבו יונס, מהפעולות שהוא כן עשה בצורה טובה, זה להשאיר כאן את עדה ג'אבר. כאן הפך להיות אחד השחקנים היציבים של בני סכנין. הנה, גם סארי פלח גדל במכבי חיפה ומצא את עצמו כאן בסכנין. זהו הבבה. עטה ג'אבר שוב מחלץ כדור טוב. בינתיים אולי השחקן הבולט ביותר בבני סכנין. כדור הזה יוצא לקרן נוספת של המארחים. הם כבר רואים את הדקה ה-30 באופק. בני סכנין במשחק הבית האחרון שלה ניצחה את הפועל רמת גן 2-0, אבל היא ניצחה רק 2 תוך 5 משחקי הבית האחרונים, בכל היתר היא ספגה הפסדים. בבה, כדור הזה מחולץ טוב, הזדמנות עכשיו לסכנין, זה עולה גבוה, פלח! הבא הוציא פה גול בטוח. הבאבא זה יותר מתאים לביקור שעשו שחקני הפועל פתח תקווה בקברי צדיקים. הבאבא, אם היה רואה אותו בגיל 18, סקאוט של טולוז, היה לוקח אותו. יכול להיות בלם במונפליה. אני אוהב אותו מאוד. מחזיק ממנו מאוד. והנה שוויון! הכדור הזה מורחק. שוב הבאבא הראשון אל הכדור הזה. ועכשיו עם גואמה ליאב שמי. אתה ג'אבר. אלי עותמן, אחרון בקו ההגנה של בני סכנין, מנסה לשלוח את פלח, אבל סארי פלח כבר את הכדור הזה לא יגיע. כן, כאן אנחנו רואים, אתה יודע, יש כאן אפילו איזו דחיפה קלה של הבבה, אבל הוא נמצא במקום הנכון. לא, הוא לא דחף, הוא שיט הידיים ולא דחף. עכשיו מסתובב ומגיב כמו שצריך. עוד שחקן שיכול להיות בליגה לאומית פתאום בינוני לאיזה חודש חודשיים, ובליגת העל להיות מצוין. יש גם דברים כאלה רק. יש הכל מכל, אחמד, זה הכדורגל הישראלי. זו מסירה לא טוב של סוכונה, והנה מגיע בר ירוחה. אלכסון. מזרז יפה מאוד ההזדמנות הזו. פה ארון בועט, לחוץ. ממהר מדי. בגלל שלהפועל פתח תקווה יש כל כך הרבה לבנים כחולים בתוך החלק הקדמי, פה תניע, רגע, עוד פס, עוז פרט, שם הוואדיה לבד, רק סוכונה מתחנן לכדור, יותר סבלנות. עומר בוארון 3 פעמים הבקיע עונה לזכותה של הפועל פתח תקווה. אלבז עושה את זה יפה מאוד, אלבז קליל רגליים
יש שם עבירה, שילוח שורק לחתור חופשי, מהרן רדי כבר דופק חיוך מאוזן לאוזן. מוטי מלכה עם פעולה גדולה, חיכינו למסירה לייב שמי וגנון, תושיט כתף שמאל במקום להושיט רגל ימין, ואז היית יכול אולי להשחיל את הגוף, עבירה מיותרת. ואם מדברים על השחלות, נחמן, בוא נראה את מהרן רדי מה הוא יעשה עם הכדור החופשי הזה. אז ברק לוי מסתפק בשלושה שחקנים בחומה ועושה נכון, הוא לא רוצה להתרחק לקורה הרחוקה, עכשיו הוא מוציא אחד אבל מביא גם את גנון. כן, רצה מישהו גבוה יותר מאוס פרץ. מהרן רדי. זווית שהוא יכול להסתדר איתה, כמו שהוא יודע להסתדר עם זוויות, והכדור הזה במשקוף ויוצא לחוץ. כן, רדי הולך דווקא על הפינה הרחוקה שברק לוי ניצב בה. ציפינו דווקא למשהו רך מעל ראשי שחקני החומה, אבל רדי ניסה יותר עוצמתי לרחוק. מהרן רדי כבש במשחק הניצחון 2-0 על עירוני אשדוד מליגה א' בסיבוב זין יום חמישי האחרון. המפירס מוגרבי כבש באותו משחק, מי שהחלים מהפציעה ארוכה חזר ומחכה להזדמנות שלו על הספסל, יעקב הבבה עם פציעת יד ואומר לשילוח הכל בסדר. שהסקאוט היחיד שהיה רואה את הבבה והיה מתלהב ממנו היום זה הצייר הצרפתי המפורסם טולוז לוטרק, לא הקבוצה בטולוז. כמו בלם של נאנט. חשבתי שאתה חובב גנט ולא נאנט. שמי, חוץ, לבני סכנין. הפועל פתח תקווה קצת נעלמה לנו בדקות האחרונות. אני רוצה לדעת מה אני חובב באמת בכדורגל? כן. שתי קבוצות. אחת? שתי קבוצות, אני מודה. מי? אחת? אוהד, קרובות לליבי. סכנין והפועל פתח תקווה. קלי קלות. אחת המקורות, שתיים ההצלחות. ממש כך. מקורות והצלחות. את שתי הקבוצות האלה אימנתי כשהיציאים במגרשים שלהם היו קדושים, מלאים. האמת שאני זוכר שגם במחנה יהודה היציאים היו קדושים לפני שחיפשת למעלה, כן? שבת ב-10:30 בבוקר, מסביב לגדר, הם יוצאים בבית כנסת עם הרסק והביצה ביד. אתה יודע כמה טונות של גרעינים היו מפצחים מסביב לגדר? ברור, מה זה מחנה יהודה? 34 דקות כאן אצלנו, מחנה יהודה זה שם, דוח הזה כאן. אגב, אני חייב לומר לך שנכון שעשית כאן גביע עם סכנין ב-2004, אבל העונה שאחריה, מביני דבר אומרים שהיא הייתה עונה טובה יותר. זה גם לא היה כאן, כי לא היה מגרש ביתי. נכון. אז קצת פעילות, קצת בבית שען, קצת בקריית אליעזר. ומגרש האימונים היה בגב שלך, מזרחה. היה. יש שם... רגע, חלילה. מי הבא את הכדור הזה? אלבס עוד לא איים על השער במשחק הזה. אתה ג'אבר. עלי עותמן איננו בעמדה זו המתפרצת עליו. עלי עותמן איננו. הזה. והנה רם לוי, חייב לעשות את זה מהר, יש עליו עבירה של עלי עותמן. אבל אם הוא היה שומע בקולך ועושה את זה מהר, אז לא הייתה עבירה, כי הוא לא צריך עבירה. ועלי עותמן הבין שהוא לא נמצא בעמדה, והיה חייב לעצור את ההתקפה. מה אתה אומר על החמשיר? זה ממש דידי מנוסי. זכרו לברכה. אני גם הפסיד את גמר גביע טוטו בלאומית, העונה 2-1 להפועל רמת גן. עוד תוצאה שהביאה אכזבה לקהל ולהנהלה של הקבוצה. מי יגיע לכדור הזה? אף אחד משחקני הפועל פתח תקווה. עטה ג'אבר כן מגיע. יד שמי פורץ בכנף השמאלית והפועל פתח תקווה מרוויחה כדור. זהו סוכונה. לסוכונה יש את עוז פרץ. אבל כשעושים את הדברים לאט, סכנין לא מתקשה להתנפל על הכדור הזה. הנה אלבז. רדי. כדור לא מדויק של מהרן רדי, ואתם יכולים שוב לבחור את המצטיין, ואולי תזכו בשובר. יש! חייבים הילוך איתי! עד 45% הנחה למצטרפים חדשים. גודביי 2019. כל דגמי פז'ו במחירי סוף שנה. פז'ו. מי מנצח? אלקטרה מנצח. או סכנין רוצה את השוויון, שמי
לוקח את ההתקפה הזו לכתפיים שלו, אבל הוא לא מדויק בכדור הרוחב. מכדור רוחב זה הפך להיות כדור עומק, רק שהקו של המגרש מסובן במקום הלא נכון. סלימן אסברגה רוצה לראות את השוויון כאן על לוח התוצאות בדוחה. ברק לוי, עד אתה שומר על רשת נקייה. פועל פתח תקווה מאז שהעונה הזו יצאה לדרך. ברק לוי שמר על רשת נקייה רק פעם אחת. כמו מחמוד קנדיל שבצד השני. סוכונה. רם לוי. גואמה. שוב לוי. בוארון. סוכונה רואה את התנועה של בוארון, אבל הוא לא מסר את זה בצורה מדויקת. אם הוא היה שחקן כדורסל, היית אומר לו בדיוק מה הטעות שלו. כמאמן כדורסל ותיק מלובני, היית אומר לו בדיוק מה הטעות שלו. חד שהוא וחלק. שהוא מקבל את הכדור, במקום לקבל את הכדור עם רגל שמאל, עם הפנים לבלם, הוא מקבל עם רגל ימין, עם הגב לבלם ומסרק אחורה. ראית פעם שחקן כדורסל מקדרר אחורה? ואלה דברים שהם תולדה של אימונים. לקבל את הכדור עם הרגל הרחוקה, תוך פתיחת הגוף, שאתה עם הפנים למגמה ההתקפית. גם בכדוריד זה תופס, לחמן. גם בכדוריד זה תופס. הנה, שר יפלח. שם היא לא מבטר, אבל עובר עבירה. ב-24 המפגשים האחרונים בין הקבוצות הללו, 8 ניצחונות לסכנין, רק 3 מהם כאן בבית, 5 להפועל פתח תקווה, 4 מהם בחוץ, כאן, בדוחה. 11 משחקים הסתיימו ללא הכרעה. קצב המשחק באיזושהי ירידה, אולי לאור העובדה שהשחקנים מחכים לתה של המחצית, שפה שותים מים קרים לחמן. בסך הכל יש מזג אוויר טוב היום. קבלו את עטה ג'אבר, אלבז. יפה וואדי. פועל פתח תקווה נראית יוצא מן הכלל. לא פעולות גדולות של שחקנים, אבל אתה רואה הקבוצה מוכנה. עטה ג'אבר. בטוח שהייתה כאן עבירה. הייתה, מוקי מלכה בעיקר עשה הצגה, הוא הרשים את השופט בתנועות ידיים קצת תיאטרליות. תראה כמה זה תיאטרלי. הופה! פקלום. אולי תפיסה קלה ביד. פועל פתח תקווה לא יכולה להיחשף בצורה שכזו. רדי באזור ה-16, פעם שלוש. כן, פעם שלוש, זה ישכב להם בפנים. בפעם הקודמת זה פגע במשקוף של ברק לוי, ועכשיו, הנה ביתה וברק לוי! עוצר ועוטף את הכדור הזה. עוד הזדמנות נהדרת למערן רדי ברק לוי. עד עכשיו השחקן הטוב ביותר על המגרש. איפה כדור הרוחב? רם לוי. סרט מוטי מלכה, צריך להרחיק את הכדור הזה ולא לחכות. השתלטות טובה של סארי פלח. עותמן, לאוסמח הלילה, מוריד יופי של כדור לאט הג'אבר. וג'אבר טאו היה חייב להמשיך את התנועה הזו קדימה. הנה כדור החוץ של בני סכנין. 40 דקות בדוחה, מחזור ה-11 בליגה הלאומית. רק לוי נשאר בשער, זה מסוכן! יש הנפת דגל לנבדל של מוטי מלכה. משחק מצוין לברק לוי, איזו הצלה נהדרת. אז יאללה, קחו את ההזדמנות הזאת, תבחרו את המצטיין, אולי תזכו בשובר מתנת. מזל מזל לא מפחד, לקנות דירה ולהישנת.
נדלן. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. שני זוגות, משקפי ראייה עם עדשות פרו אופטי כבר במאות שקלים. עוד בטח כבר רוצה את השני שלה, אבל זה הולך קשה. פתח תקווה באה ללחוץ את הוצאת הכדור או את הכנסת הכדור של עלי עותמן. עותמן. זו עבירה של צהוב, שילוח רואה את זה וגם ישלוף את הצהוב השני לעוואדי. עוואדי עושה כאן שטות מוחלטת. זו עבירה של צהוב שני. והוואדי משאיר את הפועל פתח תקווה בעשרה שחקנים. אני לא מבין בשביל מה הוא היה צריך את העבירה המטופשת הזו. הוא השחקן המבוגר ביותר של הפועל פתח תקווה. הוא חייב להיות אחראי. מה העוזר מאמן של הפועל פתח תקווה בדיוק רוצה? מה הוא בדיוק רוצה? זה לא צהוב. זה לא צהוב. זה אפילו צבע של קלמנטינה, אפילו כתום. עד עכשיו יש פה שיפוט מדויק של אביעד שילוח. היה אפשר להפעיל שיקול דעת? למה? מה זה פה? אולי כפולי קצת? לא, לא, זה צהוב, אין שיקול דעת במקרה הזה. זה צהוב, לא צריך להפעיל שיקול דעת. לא צריך להפעיל שיקול דעת. שהשחקן יפעיל שיקול דעת פעמיים, וככה הוא לא יראה אפילו צהוב אחד. זה מאוד פשוט. יש לי איזושהי תחושה שתנועת היד של מוטי מלכס סחטה את הצהוב הזה. לא, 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 זה היה צהוב, זה היה צהוב. היה ברור עוד מקודם, הייתה עבירה אחת של הוואדי קצת גבולית אחרי הצהוב הראשון. זה היה, אתה יודע, הכנה לצהוב שני. הנה הגבעת הכדור. עכשיו אמיר נוסבאום יצטרך להגיב נכון. פעולה אחת של אמיר נוסבאום. קח את ויטלי גנון לעמדה שדיברנו שמתאימה לו, לעמדת המגן הימני. ופתרת את כל הבעיה. תפתח את עוז פרץ ימינה, ותישאר עם שני קשרים באמצע, עם בר ירוחם ורם לוי. עלי עותמן, הכדור הזה מורחק. והדבר האחרון שהפועל פתח תקווה תצטרך עכשיו אלה הרחקות מיותרות שייתנו כאן אפשרות לבני סכנין ללחוץ את הקבוצה. או למשל הביתה הזו של עומר בוער. קפטן עותמן. הנה כדור ניסיון לכדור רוחב של אוסמה חלילה. גם זה גם היה האדום הראשון שמקבל את העונה הפועל פתח תקווה. בחטף הוא בסדר. פועל פתח תקווה ללא שחקן כנף ימין. נוסבאום מחליט להשאיר את כל משולש הכישור שלו על כנו. זה אומר ששמי ומוטי מלכה שניהם השחקנים הפנויים. יכול להיות שנוסבאום יש לו מחשבה יפה שגושה יודע ללכת ימינה והוא יצמד למוטי מלכה. בכל מקרה ויטלי גנון עכשיו המגן הימני, שמי ללא כיסוי. חייבים לשחק רק על שמי עכשיו. אז הוא הלך על המערך שיצאת לו. הנה, עוז פרץ הולך ימינה. 4-2-3, זה המערך של נוסבאום. שמע, הוא מגיב יפה, אמיר נוסבאום. תהיה דקה אחת של תוספת זמן למחצית הזו, מיד ניכנס אל תוכה. אתה ג'אבר? רדי. הבבה אדיר. הבבה משחק מאוד אחראי במשחק הזה ומאוד מסודר. היה פה איבוד כדור של בוארון ביציאה למתפרצת. הבבה מיד שבוארון כנף שמאל יוצא, הבבה בלם משמאל מצמצם אחריו, ולכן הבבה הצליח גם
לקדם את המתפרצת הזו של הפועל של סכנין. תוספת הזמן החלה לה. ובואו נראה אם הפועל פתח תקווה אכן תסיים. מי שצריך להיות את המחצית הזו כשהיא ביתרון, אבל יתרון בשערים. ניסרון מספרי על הדשא. מהרן רדי לניסיון האחרון של סכנין במחצית הזו. הוא רואה יפה מאוד את מודי מלכה. שמי לבד, למלכה, שמי לבד. מלכה בועט את זה לחוץ. שמי מרים ידיים לשמיים. מוטי מלכה, אין קשר ימני. תן לו את הכדור. מוטי מלכה רוצה את הגול החמישי שלו, לחמן. בחור מקבל כסף על גולים. זה לא במספרים של רן זהבי, לא בכמות ולא, אתה יודע, באריזה של הגול. מה שיש בתוך המעטפה. זה הכדור האחרון של ברק לוי. עוד מעט תוכלו לראות עוד שערים ממה שהיה בחמשת המשחקים הראשונים של המחזור ה-11 בליגה הלאומית ביום שישי האחרון, ואביעד שילוח. מסיים את המחצית הזו. דקה 13, בר ירוחם מעניק את היתרון לקבוצה האורחת שנותרה בעשרה שחקנים בעקבות צהוב שני מיותר של המגן הימני, יוסף עוואדי. נוסבאום בא בטענות שם לצוות השיפוט, ומאירי סיני מאמן הכושר בא ואומר כמה דברים, הם צריכים ללכת ולקחת בחשבון. שלושה חלוצים זה בסדר, ארבעה בהגנה זה בסדר, בר ירוחם בקישור עם רם לוי זה מצוין, מי יישאר חופשי בסכנין, יאב גנאים. אם אסברגה ייקח לשם דווקא את תת הג'אבר כקשר אחורית מהרן רדי, סכנין תחזור למשחק. אם לא, הולכת להיות לנו מחצית בכחול לבן של הפועל פתח תקווה. 0-0 בנוף הגליל, הפועל עפולה 1-0 מובילה הפועל ראשון לציון על בני לוד. אלו המשחקים הנוספים שמשוחקים במקביל אליהם. לוקח את הדברים בפרופורציות, מקרין הרבה מאוד שקט את השחקנים שלו, והנה, הקבוצה שלו בסך הכל עם תוצאה טובה, אבל יש לה כאן עוד 45 דקות לשרוד אותן, ונזכיר שוב, אחרי ההרחקה של המגן הימני יוסיף עוואדי, הפועל פתח תקווה, בעשרה שחקנים, והקהל שלה רוצה לעשות את הדרך הארוכה הביתה, אולי בדרך הם יצאו לאכול כנאפה או משהו, יעשות אותה בחיוך גדול, וגם עם ניצחון מתוק. יאב שמי ומהרן רדי מתכננים את המהלכים הבאים כאן אצלנו. עוד מעט יצא לדרך המחצית השנייה, בסך כל מחצית ראשונה טובה. נזכיר, הפועל פתח תקווה ניצחון בודד בשבעה מחזורים. סכנין מאז שסלימן אסברגיה הגיע. שלושה ניצחונות בארבעה משחקים, כולל בגביע, וטייקו אחד נוסף בליגה. בן לוי יחליף את ויטלי גנון בהפועל פתח תקווה. ויטלי גנון זה שירד לתפוס את עמדת המגן הימני, שיחק בכנף הימנית גבוה יותר. אז בן לוי הוא החילוף הראשון שמבצע אמיר נוסבאום. בנצי פינקס, ראינו אותו, מנהל הקבוצה של הפועל פתח תקווה, שחקן העבר של הפועל ראשון לציון, מהימים שהקבוצה הזו הייתה קבוצה בליגה הבכירה, שם בשנות ה-70, סוף שנות ה-70. בנצי פינקס כאן. גם בן לוי, שיכנס עכשיו. אנחנו מחכים לביתת הפתיחה, זה לוקח קצת יותר מדי זמן. פירס מוגרבי יהיה החילוף הראשון בצד השני של סלימן אסברגה, וגם פה המגמה מאוד מאוד ברורה לתפוס את מקומו של מוטי מלכה. פירס מוגרבי אחד השחקנים, אולי השחקן הכי יצירתי בליגה הלאומית, אחרי פציעה קשה ששיבשה לחלוטין את העונה שעברה בליגה הבחירה של בני סכנין, שהסתיימה בסופו של דבר בירידת ליגה. והקהל אוהב את פירס מוגרבי, וכולם כאן מעלים בו ומחזירים לו ומרימים לו בתשואות להלחמן. כן, כשאנחנו ראינו אותו נגד ראשון מחצית שנייה יוצאת לדרך, סכנין
זו שפותחת וזו שתתקוף שמאלה את שערו של ברק לוי, שהיה מצטיין במחצית הראשונה. הלילה הולכים עם קרן את המחצית הזו. כל הקהל של סכנין על הרגליים, הם רוצים לראות את השער. ברק לוי נשאר בשער, זה יכול להיות מסוכן. הנה הנגיחה של עטה ג'אבר, ברק לוי במקור. זה חושב שברק לוי נפגע שם. ברק לוי התאושש, אבל סכנין תקבל מהכניסה של פיראס מוגרבי הרבה רוח חיובית, הרבה ניסיון. עוד שחקן אחרא על המגרש, השיטה נשארת אותה שיטה, רק שחלילה עובר לשחק, אוסמה חלילה עובר לשחק שמאלה, אלי אלבז נשאר במרכז, פיראס בעמדה שהוא כל כך אוהב בצד ימין, ומשולש הקישור של סכנין התהפך כאשר יאב גנאים הוא האחרון, עטה ג'אבר מימינו, מהרן רדי משמאלו, לא הכי נוח למהרן רדי. 4-3-3 של סכנין. עדכון משני הספסלים, שיר יונגר. אז נתחיל מהפועל פתח תקווה, ראיתם את השינוי, בן לוי נכנס מקומו של ויטלי גנון, שהמטרה הוא שינוי טקטי שבן לוי משחק מגן ימני, אותו שינוי שדיבר עליו אמיר נוסבום שנייה לפני תחילת המחצית השנייה. ובבני סכנין, גם אבו יונס וגם כל צוות האימון דרבנו את השחקנים, בעיקר הדבר הכי חשוב כדי לנצל את היתרון המספרי שלהם, זה לנצל את המצבים שהם מגיעים אליהם. תודה שיר, 47 דקות, דקתיים. זו יכולה להיות ההזדמנות, והכדור הזה גבוה. הוא שמח הלילה, חיכה שהכדור יגיע אליו. עטה ג'אבר, בפעם השלישית במשחק, מחפש את השער. כן. ביתה מחוץ לרחבה. קודם כל, המשחק שלו על שטח קטן של עטה ג'אבר פשוט מרשים. מי שגדל כקשר אחורי בסכנין, בליגה הלאומית, עושה את זה במדרגה אחת למעלה. סכנין עלתה מחדר שים לב לסימן אסברגה, מסמן כאן לשופט הרביעי ואומר לו, הם מבזבזים זמן, שימו לב לזה. אדי ליאוז אומר לו, אני עם שתי עיניים על האירוע. בן לוי שנכנס, ישחק בעמדת המגן הימני, מיישר קו 4, הוא ובר איבגי הם למעשה שני מגינים התקפיים, לא גבוהים, קטנטנים ומהירים, אבל הם יצטרכו לסגור לכיוון המרכז, כי יש רק שני קשרים בהפועל פתח תקווה, אחד רם לוי, הקשר האחורי של נוסבאום, השני בר ירוחם, שהוא בכלל שחקן התקפה, כך שהפועל פתח תקווה 4-2-3, באמצע יש לסכנין יתרון של משולש מול שני לבנים בלבד של הפועל פתח תקווה. על המקומי בוודאי חושש כאן מבזבוז זמן. סכנין תצטרך כאן להתמודד עם העשרה שחקנים שנמצאים מנגד, וזה מלחיץ את האוהדים המקומיים. הלילה עם מסירה לרדי, יאב גנאים. יש לו ראיית משחק יוצאת מן הכלל, אבל זה כנראה שמגיע עכשיו לעמדו סוכונה. פועל פתח תקווה נערכת. האם הם יצליחו לשרוד כאן את המחצית השנייה ולשמור על היתרון שלהם? תראו את הטירוף הזה של סכנין, עטה ג'אבר, קרן לבני סכנין. מהרן רדי. יש יתרון מספרי על המגרש כשהפועל פתח תקווה עם שחקן פחות, והנה הכדור הזה שעולה, והכדור יהיה של ברק לוי, ניסיון הנגיחה של סארי פלח, כדור לא מדויק. ושוב, הקהל רוצה שברק לוי יחדש את המשחק מהר יותר. מדהים,
לאחמן, גם לכאן מגיעים מועדים עם חולצות של ברסלון. נכון לעכשיו 14, 15 נקודות להפועל פתח תקווה, שלמעשה עוברת את בני סכנין בנקודה אחת בטבלה, בתנאי שהתוצאה הזאת תישמר. מהרן רדי, רחוק מאוד מהשאר, רם לוי מלווה אותו, גם עוז פרץ יורד לעזרת ההגנה, כדור הזה לחוץ, זאת תהיה קרן. אתם מקבלים הזדמנות, לא, אתם תהיו איתנו בחדור הקרן, עוד מעט תקבלו צ'אנס לבחור את המצטיין. יעקב אבבה אומר שם לאביית שילוח, לא אנחנו נגענו בכדור, זה צריך להיות כדור שלנו. והנה מהרן רדי, ברק לוי עודף את זה, הכדור לאלי עותמן. פירס מוגרבי, אנחנו יודעים כמה הוא מסוכן, אבל הפעם הוא נסגר והכדור יגיע לסוכונה. משחרר אותו יפה מאוד, הכדור חומק לכובש השער, בר ירוחם. ואז הדקה 13, הפועל פתח תקווה מובילה כאן כשבר איבגי בישל לבר ירוחם את שערו הראשון העונה. סמך הלילה. רדי, יכול להשאיר את זה ליאב שמי. רדי מנסה להסתדר לבד ומצליח. הפועל פתח תקווה רוצה להחזיק את המשחק ולא לאבד אותו, וזה נראה שהיא הולכת לאבד אותו. נוסבאום חייב להציב בתוך מרכז השדה עוד שחקן קישור טבעי, שחקן אמצע של נוכחות מול המשולש של סכנין. לוותר אפילו על כובש השער בר ירוחם, להישאר עם שלושה שחקני התקפה זה די ויותר. קבוצה הגיל של הפועל פתח תקווה זה פחות מ-23, זה אחת הקבוצות הצעירות בליגה, וחוסר הניסיון הזה עלול להיות כאן בעיה עבור הקבוצה. הנה הגבעה של עותמן, וחלילה ניסה את הנגיחה, הוא שמח הלילה. הכל בסדר, אבל הפועל פתח תקווה בספסל שלהם עם כל אנשי הצוות המקצועי לא רואים שזה באוויר. אז אמרנו את זה לפני 20 שניות שהיא תאבד את המשחק, והנה זה כמעט קורה עכשיו, כי מקדו במסגרת זה בפנים. אתם מוזמנים לבחור את המצטיין במשחק הזה, שלחו את המילה מצטיין, את בחירתכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, ואולי תזכו בשובר מתנת. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. שתי דקות בקיסקם עם המאהבת זה המון זמן, שתי דקות לבחור ביטוח רכב זה כלום זמן. וובי, דבר אחרון שסכנין רוצה ערב על הראש שלה זה הפסד בחורה תחת סלימן אסברגה. סכנין במחזור האחרון בליגה סיימה ב-1-1 אצל ביתר תל אביב בת ים, כשמהרן רדי השווה בדקה ה-68. האם הערב היא תצליח לחזור כאן מפיגור 1-0? מסתמן כאן לחץ של בני סכנין. אגב, קבוצה שכבר ספגה עונה 4 הפסדים ו-40% מכמות המשחקים שלה בליגה. יש לה נפילה מיותרת, שילוח לא קונה. רם לוי לבן לוי, עוז פרץ גדל עוד, עוז פרץ קבוצת הנוער של הפועל קריית שמונה, נכון? כבש פעמיים בסוף השבוע. עכשיו פגיעה באייב שמי, ועומר בוארון בא בטענות השופט הרביעי על כך שייב שמי עשה כאן הצגה. מה קרה לייב שמי? אנחנו לא ראינו מכאן, ראינו את ייב שמי בהתעופפות אווירית. זהו ייב גנאי. פועל פתח תקווה עוד לא עברה את החצי במחזור.
זמן. רדי עשה את זה בנגיעה אחת, הנה סוכונה, בוארון. גואמה מחזיר את זה למחמוד קנדיל שנוגע בפעם הראשונה בכדור במחצית הזו. סמי פלח לאל יוטמן. רדי לא מגיע. הכדור הזה יוצא לחוץ של בני סכנין. סכנין שפתחה את העונה הזו עם ניצחון 3-2 על הפועל אום אל פחם באפולה במשחק דרמטי. אבל לאחר מכן לא הרשימה ביכולת שלה. שוב עוטמן, אלבז. אלבז בנוי נהדר. הנה שם, מקביע את זה, מי שינגח. עכשיו ההזדמנות, הבבה, עוד כדור אחד. הביתה הזו של אוסמה חלילה, עכשיו בוא תגיד לי במסגרת. מה יקרה בסופו של דבר, כשבסופו, לא אם בסופו של דבר, כשבסופו של דבר הפועל פתח תקווה תספוג? מה יעשה אז נוסבאום? הרי זה באוויר. הרי שיחקו פה בקושי 7 דקות ויש פה כבר 4 מצבים. למה מחכים בהפועל פתח תקווה? תראה איזה מטווח. כן, הפעם יאב גנאים חתום על הכדור הזה. ברק לוי מבקש טיפול. אני לא ראיתי בדיוק מה קרה לו, אבל ראינו מוקדם יותר שהוא חטף חבטה, וזה מטריד מאוד את אוהדי בני סכנין. 50 ושבע דקות כאן בדוחה, מאז הדקה ה-13. הפועל פתח תקווה מובילה 1-0, שער של בר ירוחם, בישול של בר איבגי, ההרחקה של יוסף אוואדי, המגן הימני של הפועל פתח תקווה, שמחה את הקבוצה. כן, ומי שרואה את תמונת המגרש, ואני מקווה שנוסבאום רואה אותה, רואה בהפועל פתח תקווה 4 שחקני הגנה, רואה בהפועל פתח תקווה 4 חלוצים, סוכונה באמצע, בוארון שמאל, עוז פרץ ימין, ואפילו עוזר המאמן קורא לו. ובר ירוחם ליד סוכונה. אז מה נשאר בתוך מרכז השדה? רם לוי אחד בודד. כן, גיא סלימן אסברגה מאותת שם לשופט הרביעי, אדי ליאוז, כל הזמן. ניף שטייף, למה אדי ליאוז? אדי ליאוז זה כבר. ללא הפסקה הוא מראה לו כל הזמן, שים לב, הם מבזבזים זמן. והאמת, אנחנו עוד מעט סוגרים רבע שעה במחצית הזו. רבע שעה, לדעתי לא שיחקו כאן יותר משמונה דקות. מחזור ה-11 בליגה הלאומית, הפועל פתח תקווה רוצה לחגור כאן את ניצחון החוץ הזה בדוחה. לא ניצחה כאן 11 שנים. שמי, עוד כדור רוחב שלא מגיע ליעד שלו. זה רוז פרץ להפועל פתח תקווה, אבל הוא בודד במערכה. כל הלחץ של שחקני סכנין. הנה יאב גנאים, אין גואמה. עשרה שחקנים זה לא גזרה כל כך קשה. גם אם קורה ויש הרחקת שחקן, זה לא נורא שמיישרים קווים וסוגרים באזורית ולא מתרוצצים יותר מדי, אבל גם משחקים עם הכדור זה לא דבר כל כך נורא. צריך לזוז בקיצור, שם היא מקביעה. הבבה מרחיק. פירס מוגרבי משאיר את הכדור הזה לחברו אלי עותמן, הנה פירס. כבש לזכות סכנין במפגש האחרון בין שתי הקבוצות, הקבוצות במושבה. סכנין אז ניצחה 3-2. גם דיוגו קצ'ובה כבש אז לזכות סכנין באותו משחק. זכות הפועל פתח תקווה. הקהל מוסיף לחץ, הלך. לא, דיוגו קצ'ובה בסכנין. הרחקת הכדור הזו שמגיעה לקנדיל. יש פה, אתה יודע מה, יותר ממחצית מהמגרש להשכרה, אז מי שמעוניין להשקיע בנדלן בסכנין, זו ההזדמנות.
אלבז. שוב אלי אלבז. כדור נוח מדי להגנת הפועל פתח תקווה. שרי פלח, לנגואמה. שבוע הבא אנחנו נהיה בטדי. איזה משחק. פועל קטמון מכבי פתח תקווה. לעשות את זה קטמון? יסלה. יסלה. שמיני ברציפות? או תלך תדע, אולי תשיעי ברציפות. זה מכבי פתח תקווה. תמות לבחור את המצטיין, כאן הערב בדוחה, שילחו את המילה מצטיין את קראתכם, אולי תזכו בשובר, מתנה. כלל ור, ביטוח רכב עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. לצפות במשחק כמו מלך עם LG OLED TV וKing of TVs by LG. טוב, כשאנחנו רואים שהפועל פתח תקווה לא רוצה לשחק והיא כופה פה משחק עומד על המגרש, אז בוא נתעסק באלה שרוצים לשחק ולרוץ. סכנין, שחייבים את הניצחון היום. אז ככה, קווים זה שם המשחק, קו ימין מאוזן מאוד, פירס ואלי עותמן הם מיומנים, הם שיחקו הרבה שנים ביחד, הם מרווחים שניהם לקו. בצד השני, שמי וחלילה, הנה זה בא מצד ימין. פירס לא מגיע, חוץ, לבני סכנין. מהצד השני, שמי וחלילה, או סמה חלילה? שמי נסגר פנטסטי בידי עוז פרץ, וחלילה הוא לא שחקן כנף. הוא יעשה את השערים שלו כחלוץ שפיץ. כן, והפועל פתח תקווה... אני לא יודע מה היא מנסה לעשות, אבל היא קודם כל רוצה לא לספוג כאן שער, בסוף היא תספוג בקצב הזה, ואתה יודע מה, אולי אפילו יותר משער אחד. ואני לא מבין את הגישה הזו, הרי שתספוג את שער השוויון, היא תחפש... להשיג שער ניצחון והיא תחטוף את השני, אז למה? בכל זאת אוהדי סכנין מודאגים ביציע. אני יכול להגיד לך רן ששידרנו באמצע השבוע את סכנין באשדוד נגד מכבי עירוני אשדוד. אז סכנין אמנם ניצחה והיה איזו תחושה טובה, אבל אני אומר לך שבאוויר היה ניחוח של כדורגל לא טוב של סכנין, של חוסר מוכנות. הנה בוארון, הוא צריך להסתדר עכשיו עם שלושה שחקני הגנה של בני סכנין, אבל עוז פרץ בא לעזור לו, גם סוכונה, כדור לא טוב של עומר בוארון. עותמן כבר ממהר קדימה, הם רוצים להפתיע במתפרצת. פירס מוגרבי. יפה איבגי. איבגי סוגר אותו, המגן השמאלי של הפועל פתח תקווה. פירס מוגרבי. הזה של ברק לוי נותן הרבה שקט ודואג בכל פעם שהכדור אצלו לבדוק מה מצב הדשא. פירס מוגרבי מאוד לא אוהב שחקן כמו בר איבגי עליו, שדומה לו בממדי הגוף ואתה יודע, קטנטן וחזק כמוהו, לא מתאים לו הסיפור הזה, לכן הוא נכנס לכיוון המרכז. מהרן רדי הולך ממקומו לצד ימין, אבל פירס בינתיים מתקשה מול איבגי שעושה עבודה גדולה. בואו נראה עם סוכונה האם הוא התעקש, והוא מנסה לעבור בין שניים. עותמן כבר מקבל כדור, הוא יודע שחייבים למהר, והוא מחפש פעם נוספת את פירס מוגרבי, גם הפעם איבגי נמצא שם. אבא ג'אבר, חלילה. אין לו את הקו, יש לו כדור רוחב. אתה ג'אבר. נראה לאוס פרץ 65 דקות. זה החילוף המתוכנן הבא. עמית מזרחי עומד להיכנס בהפועל פתח תקווה, לאחמן. צפוי להחליף את עומר בוארון. מה, קצת יותר מהירות מחפשים בהפועל פתח תקווה? יותר מהירות על הקווים, במיוחד בסגירה של המגינים. כי עוז פרץ שעשה עבודה מצוינת על יאב שמי הולך עכשיו לאלי עותמן כדי לחזק את בר איבגי. עמית מזרחי ישחק על הקו הימני.
25 דקות כאן ערב לעמית מזרחי. מרוכזת. שרי פלח. מה יעשה יאב שמי עם הכדור הזה? זו שאלה טובה. הוא מצליח לעבור. שמי, רק הוא לא מצליח להעביר את כדור הרוחב. הנה סוכונה. הכדור הזה לפרץ. סוכונה. מה? לא מתרשם מהניסיונות של עמדו סוכונה לעצור אותו. הולך הרבה יותר קשה לפירס מוגרבי בהתקפות האחרונות. אתה ג'אבר ליאב שמי. אתה ג'אבר. חלק כאן כדורים מדויקים, גם בעת היום פעמיים אל המסגרת מחוץ לרחבה, אבל בינתיים מי שלוקח את הכדור זה עוז פרץ. ג'אבר הוא שם החלילה בתוך הרחבה, גם אלי אלבס שם, זה הולך לחלילה, אבל הכדור הזה יוצא לחוץ. עוד התקפה של בני סכנין מסתיימת כאן, ושימו לב לשעון, אנחנו 23 דקות לסיום המשחק הזה. 1-0 להפועל פתח תקווה בעשרה שחקנים, אבל היא מובילה ביתרון הזה כשעוד היא הייתה ב-11 שחקנים בדקה ה-13. שטענות קשות ל... ברק לוי שמטייל לו על קו החמש ומתנהל בעצלתיים וכל הקהל נגדו, אבל בסכנית צריכים לשאול את עצמם מדוע השליטה המוחלטת שלהם לא מתורגמת ולו למצב אחד. הנה זה הגיע. הגיע הזמן. קצת באיחור, לא? בוודאי. זה הצהוב השלישי של הפועל פתח תקווה. שניים לקח יוסף אוואדי שהורחק לקראת סיום המחצית הראשונה בכרטיס אדום. איבגי יאב שמי נותן את זה לאוסמח הלילה. סכנין מאוד לא מסודרת במשחק ההתקפה שלה, וברק איבגי עושה עבודה גדולה פה. איזה הפתעה מגן השמאלי הזה. אם הפועל פתח תקווה כנגד כל הסיכויים תנצח כאן הערב בדוחה. יפה עמית מזרחי. בן לוי יגיע אל הכדור, יאב שמי מנסה להשיג אותו, והכדור הזה יוצא וחוזר לבן לוי, נותן אותו טוב לסוכונה. הבבא יכול לבעוט לשער, והכדור פוקע בסרי פלח. עותמן, ויש שריקה לעבירה של בר איבגי, והפועל פתח תקווה מרוויחה כאן לפחות עוד דקה אחת. אני לא מקנה בו או בכל מי שנמצא שם, כל ראשי בני סכנין. הלילה רדי. גולמה שם את הכדור אצל אלי עותמן. תראו כמה הפועל פתח תקווה מאורגנת בהגנה שלה. זה גם כולל את עמדו סוכונה ואת עוז פרץ. הם משקיעים הרבה פחות מאמץ במשימות התקפה. הנה מהרן רדי, הייתה לו יופי של מחצית ראשונה. לפחות החצי השעה הראשונה הייתה נהדרת. בני סכנין נראית כרגע עובדת את זאת. 70 דקות מלאות של כדורגל. הפועל פתח תקווה מתקרבת ליעד. אבל הכדור הזה מאוד מאוד לא מדויק מצידו של בר ירוחם, זה שכבש בדקה ה-13 לזכות הפועל פתח תקווה את שערו הראשון העונה.
שמי מזרחי רם לוי לסוכונה הלילה פה בניסיון ראשון הבבה שוב מצליח פה לבלום כדור וסכנין יוצאת להתקפה הזו עם עותמן, זה מצב טוב, זו הזדמנות לשער השוויון, זה עולה למרכז הרחבה, אבל אין מי שינגח את הכדור של אלי עותמן, ועכשיו עמדו סוכונה שמבקש טיפול, יוכל לקבל אותו. קבלו עוד הזדמנות לבחור את המצטיין, כאן הערב בדוחה, שילחו את המילה המצטיין, ובחירתכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, ואולי תזכו בשובר מתנת. גם במשחק בחול, סמארט אדווייס, ייעוץ השקעות לנייד באפליקציית שוק ההון, בנק הפועלים. ישראל צריכה מהנדסות עם שליחות. SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר. תדירן סופרים, עכשיו עם 5 שנות אחריות מלאה. תדירן, controlling the weather. סואל ארמלי נכנס בחילוף הזה של בני סכנין. חילוף שני, עוד שחקן חלק קדמי, חלוץ שגדל במחלקת הנוער של מכבי תל אביב. כן, חילוף מצוין, כי אם יש משהו, איך אמרת קודם תנועה, אם יש משהו שיכול לשבור פה את ההגנה הצפופה והנסוגה של הפועל פתח תקווה, זה מישהו שיזוז בלי כדור ויסתנן לתוך הרחבה, וזו התכונה הבולטת של סואל ארמלי. ירוחם שמי פינגיה אחת מעלה את זה לא רע שוב הרחקה של בר איבגי רדי פעם נוספת ממשיכים להקביע והגנה של הפועל פתח תקווה לא מתקשה להסתדר עם זה כמו הפעם הנה עוז פרץ והעבירה של עוז פרץ כדור חופשי לבני סך עבירה או צעד חוץ? בוא נראה. עבירה, עבירה. צעד חוץ, צעד חוץ. הכנסת חוץ, זה כדור חופשי. הכנסת חוץ, למה או צעד חוץ? הרי מכניסים את הכדור. הנה זה עולה ו... יאב גנאים לחוץ. גנאי מגיע טוב, אבל נוגח חצי עם העורף וחצי עם הכתף. אתה יודע, נכנס טוב, צריך סובב את הכתפיים. מה נראה שזה ככה פוגע לו בעורף, אבל נכנס טוב יאב גנאי. בכל מקרה, סכנין משנה את שיטת המשחק שלה ומשחק עם שני קשרים אחורים. יאב גנאי הוא אחד, מהרן רדי השני, סואל ארמלי משחק מעליהם, מתחת לשלושה חלוצים, חלילה צד שמאל, פירס צד ימין, ואלי אלבז בחוד. כמה לחץ יש על סלימן אסברגה. אף פעם לא נעים לספוג כאן הפסד ביתי כמאמן בני סכנין. בתקופה האחרונה לא מעט מאמנים חוו את זה. והדגש הוא על לא מעט מאמנים. יאב שם עם כדור חוץ. גנאים לאנגואמה עלי עותמן הנה רדי שולח את עותמן אבל פוגש את בר איבגי בר איבגי זה מופע של המגן השמאלי הזה כמו, תשמע הוא כמו האנרג'ייזר הזה כמו השפן שלא מפסיק לרוץ הפתעה גדולה מאוד בר איבגי עבודה שהוא עושה כאן עוז פרץ נחסם על ידי אינגואמה זה יהיה כדור חופשי וזה גם יהיה כרטיס צהוב גם עוז פרץ תרם את חלקו כאן אבל עושה פעולה גדולה הוא ראה שהבלם נמצא במצב סטטי זרק את הכדור לעומק והמשיך את הריצה שחט את העבירה ואת הצהוב זה הרגע שהשרירים מתחילים להתכווץ שרי שעון הזמן רבע שעה לתוספת הזמן
אוי, סלימן אסברגה בלחץ. שמח הלילה. סלימן אסברגה עד עכשיו עם שני חילופים, גם בצד השני, אמיר נוסבאום עם שני חילופים. רק אמיר נוסבאום משחק עם שחקן פחות. כדור הזה של יאב שמי. וכמה גבור לאלי אוטמן, עבירה שלו. כזה של אלי אוטמן קצת מחמם פה את האווירה. זה כמו פוטבול אוסטרלי, לחמן. יש מרק בפוטבול אוסטרלי? יש רק בעיה אחת בפוטבול אוסטרלי. נו? בעיה אחת פה, שאין בפוטבול אוסטרלי, שהם רגילים לספוג. הם לא רק רגילים להתנפל, הם רגילים גם לספוג. תחשוב ששחקן כזה קופץ על שוער, שוער שרגיל ליפול, רגיל לספוג, זה לא מזיז לו, נשאר אפילו יציב על הרגליים. באוסי רולס אין שם, שם הם חיות, הם יודעים לספוג, הם לא מתרגשים מהדבר הזה. איבגי ראשון לכל כדור. פאוז פרץ. כן, הפעם הוא לא מקבל את הקרדיט מהשופט. הנה יאב גנאי. לסכנין נותרו 13 דקות. סוכונה מהבית כדור לסרי פלח, וסרי פלח לרדי, רדי בועט, זה לא בכיוון. אני מניח שבספסל אומרים לאסברגה דרך הקווים, דרך הקווים, אז יש לו שני שחקנים בכל קו, אז יש לי חדשה, קבוצות כדי לפרוץ מערכים עושה שלושה על כל קו, ומי שיכול ללכת לקווים זה מהרן רדי אמצע ימין, סויל ארמלי אמצע שמאל, הם יכולים לרווח, לעשות משולש לאורך הקו, רק זאת הדרך היחידה. אז ברגה אומר לארמלי, לך תהיה החלוץ השני עכשיו. כמה שסכנין רוצה את השוויון. הוא שמח הלילה, בעונה הזו הבקיע שני שערים לזכות הקבוצה שלו. וזה כדור חופשי למארחים. ובפתח תקווה מונים את הדקות האחת אחת. עוז פרץ לבד. פרץ עכשיו נשלח להפתיע. אבל יאב שמי ראשון. וזהו מחמוד קנדיל ליאב גנאים. עותמן. מאוד מאורגנת, נשמע, בבקן, פעם אחר פעם, מקדים את כולם. יש לי תחושה ש... כל שהתבקש כאן אמיר נוסבאום להחליף אותו, יהיה פה צהוב למי? לנוסבאום? כן, אמיר נוסבאום מקבל כרטיס צהוב. חוץ על, על אנשי סכנין כאן באצטדיון. חלילה, לידו פירס מוגרבי, הוא מעדיף את ההגבהה הזו, ושוב הבבא, אלבס גבוה מדי, מה זה גבוה מדי? לשמי דוחה. הבבא לקח פה גול בטוח, השחקנים של הפועל פתח תקווה משום מה קורסים לחלוטין ומסבירים לנו מדוע 7 מתוך 13 השערים שהם ספגו זה קרה בחצי שעה האחרונה. אז קודם כל לא רעננה מספיק הפועל פתח תקווה, אבל לב גדול היא מביאה לכאן למגרש. טוב, יש פה משהו שקשור לדור ראשי של שחקני הפועל פתח תקווה, יש פה יותר מדי דור ראשים שמתכווצים להם. ארבע אפס מובילה הפועל ראשון לציון על בני לוד של עדנן וחידי,
המאמן החדש של הקבוצה. נוף הגליל מובילה על הפועל אפולה. עוד קבוצה שעד עכשיו לא ניצחה. היא למעשה היחידה שלא ניצחה עונה בליגה. גם שם חילופי המאמנים בינתיים לא מרשימים אף אחד. שהשורשים לא חזקים. שום עץ לא יחזיק מעמד. אין גזע, אין עוצמה. זה יבוא מאמן אחר, יפיח קצת רוח. סופו של דבר, הכדור נופל על הרצפה בדשא וצריך לשחק איתו. זה מועדון של קשקשת שהתעסק בלהכתיר ולהשיא נשיאים. הנשיא יעקב ססי, וכל אחד נהיה לי שם נשיא. במקום להתעסק בניהול קבוצת כדורגל. אתה יודע, בסוף מתברר שעוד איתו הייתה קבוצת צמרת לפחות. עזוב. מקור הצרות, מקור הצרות, מקור הרע של הפועל אפולה. עם כל הביקורות, לפחות איתו הייתה קבוצה יוקרתית שמביאה שחקנים. כסף ציבורי בהשתוללות שאינה הגיונית. עכשיו זה כסף ציבורי, למה היא קורסת? למה היא קורסת אפולה? בכסף ציבורי. אפולה החליטו לצמצם את הגירעון העצום שנוצר שם, ואין להם ברירה, מה לעשות? שיצמצמו שם בליגה לאומית שנה הבאה, לא יצמצמו בליגה א'. בליגה א' כנראה שקל יותר. ולא בטוח שהם יהיו בעונה הבאה בליגה, אולי בליגה א' זה יסתדר להם טוב יותר, כמו שאתה אומר. אתה רואה קצת את ליגה א', לא? יהיה להם מאוד קשה. קל לעלות ליגה? לא. במיוחד שגם מחלקת הנוער שלהם לא מרבה לייצר שחקנים. דיברת על השורשים, נכון? הכדור הזה מיועד לאותמן, מעביר אותו למרכז, אלבא זולה, גם סוויל ארמלי שם, 83 דקות. סוכונה. משאיר את זה. למזרחי, שולח את סוכונה. מזרחי היה צריך להמשיך ולחפש את עוז פרץ, כי עוז פרץ, איך אוהבים לומר בכדורסל, היה בוויק סייד, איפה שהכדור לא נמצא. בצד הרחוק מהכדור. לא כל כך וויק סייד, כי אם אתה מרים את הראש, רק תגיש לו פס לגול. ותראה את עוז פרץ שמתחיל עכשיו למעלה. רק תגיש את הכדור עכשיו, ופרץ עם המהירות גורף אותו לתור הרחבה. כן, אבל יניב מזרחי עם האיטיות עשה את המעשה הלא נכון. יהיה כאן כדור חופשי להפועל פתח תקווה, יהב שמי, עם כרטיס צהוב. עודי הפועל פתח תקווה, הולכים וקרבים לחגיגות כאן בדוחה על חשבונה של בני סכנין. עמדו סוכונה. מרגיש לי שהוא הולך בכינון ישיר אל המסגרת. הולך לשם, זאת תהיה קרן. וכל כדור כזה מנקה כאן עוד דקה מהשור. עמית מזרחי, יניב מזרחי ניגש אל כדור הקרן. עמית מזרחי, כן. יניב מזרחי הוא בפרק אחר של הסיפור שלנו. סבר גם משאיר למעלה ארבעה שחקנים. אלבז, חלילה, מוגרבי. וסויל ארמלי על ה-20 מטר. לא לשכוח, סכנין הפסידה 3 מחמשת משחקי הבית האחרונים שלה. כדור טוב, ירוחם. ארמלי מרחיק. בן לוי לא הצליח להיאבק על הכדור הזה. עבירה על ארמלי, זו עבירה של רם לוי. זה יהיה כרטיס צהוב לקפיטן של הפועל פתח תקווה. ארמלי פספוס, ראית את הצעד הראשון שלו, ראית איך הוא יודע שהוא סוחט את העבירה הזאת, נוגע בכדור וסוחט את הצהוב. הכישרון ענק במכבי תל אביב בקבוצת הנוער, ובהמשך גם תקווה גדולה בביתר תל אביב כשהיא עוד הייתה ברמלה. מאז המחזור השמיני לא טעמו ניצחון במחזורים האחרונים בפועל פתח תקווה, 7 במספר. הקבוצה הזו מתקרבת לניצחון חוץ שני העונה בליגה הלאומית. אנחנו 5 דקות ועוד טיפה לתוספת הזמן. אמיר נוסבאום מתקרב באמת לניצחון מאוד מאוד חשוב לקבוצה שלו. ניצחון שיכניס את הקבוצה אל 8 הראשונות של הטבלה. הנה ההזדמנות, כדור של יד שמי נבלע, ועכשיו סוכונה ופרץ! אין בו, מה עושה את זה נקי? סוכונה! מה הוא עושה סוכונה? בעיקר על עצמו.
מה הוא עושה סוכונה? הוא היה חייב למסור את זה לאוז פרץ. איבגי. פירס מוגרבי. זה כדור מסוכן. אבל זה שוב מורחק, הפעם על ידי רם לוי. אנגואמה. ליאב שמי. איפה קצב ההתקפות והסדר בהתקפות של בן סכנין? וכנראה שהניצחון שאותו הזכרת על אשדוד בגביע ביום חמישי האחרון עם ניצוצות של משחק מפוזר, זה מה שאנחנו רואים כאן הערב מבני סכנין, שיותר ממחצית מלאה ביתרון מספרי על הפועל פתח תקווה של שחקן אחד. אתה יודע, דיברת על השנים של שתי המועדונים האלה בליגת העל. אז בשנים הללו איזה שמות היו פה ופה. הפועל פתח תקווה באו לשחק כאן בשנים האלה עם יוסי שבחון, למנור חסן, איליה יבוריאן. אז היום יש לשחקנים צעירים, אבל בסכנין יש שמות גדולים. כן, הקהל הכועס של סכנין, אתם עם הבחירה של המצטיין במשחק הזה, ואולי תזכו בשוב הר מתנת. יש תוספים, ויש מטור. תדירן סופרים, עכשיו עם 5 שנות אחריות מלאה. תדירן, controlling the weather. קולקציית סתיו חורף החדשה של נאוטיקה. עכשיו בחנויות. להיות מאמן סכנין זה עסק מלחיץ. לא, נחמן. אני אהבתי. את האווירה כאן. רק אין אווירה, זה העניין. כן, אז לא הייתה מגיעים, אווירה. הם לא מגיעים. קהל לא מגיע. אז הייתה אווירה. רדי נותן את הכדור לאוסם אחר לילה. הוא לא איים על השאר היום פעם אחת. איך הוא יאיים? הוא מסרק בכנף שמאל. אז הייתה לו כשאיזושהי ככה חצי נגיחה, לא מעבר לזה. עותמן, מוגרבי. איך הוא מסרק באש? הוא ימשיך ככה ברק, לוי מגיע לו צהוב שני. לשמונה דקות תוספת זמן, אתה מוכן? הייתי אומר 6-7. 6-7. לחמן, אנחנו לא רחוקים, הוא בסוף יהיה קומפרמיס, ונסתדר. ברק לוי אומר לשופט שילוח, זורקים עליי דברים מהיציר. ומה שעושה הקהל של סכנין זה לא חכם, כי הם פשוט גורמים לקבוצה שלהם לאבד זמן. ואנשי הבטחה כאן באים בטענות לברק לוי שהוא רק מלהיט את האווירה. הוא באמת מלהיט את האווירה, הוא לא מלהיט את האווירה. הוא מלהיט את האווירה. אתה יודע, אני לא יודע, משהו, אתה רואה שם מצית? יש שם מצית בצבע כחול על הדשא, סימן שמשהו נזרק לעברו של ברק לוי. הנה המצית. אז הוא לא מלהיט את האווירה, הוא פשוט רוצה שיפסיקו לזרוק עליו דברים, זה הכל. הקהל של סכנין חייב להירגע, ולטובת הקבוצה שלו, וממשיכים להשליך הנה חפצים אל קר הדשא. זה מיותר. עוזב את הרחבה. אוסם החלילה מבקש מברק לוי שיחזור. ברק לוי לא חוזר אל אזור רחבת השער. ואנשי ההבטחה של סכנין מבקשים מהקהל להפסיק להשליך חפצים אל קר הדשא. מה שברק לוי עושה להם, תקשיב, בתחכום, בתחכום. הוא עומד מחוץ לרחבה, אתה יודע, שופט פה חסר אונים. הנה שוב, שימו לב למצית שם ש... הנה אחת והנה עוד אחת, גם כוס. זו הייתה מצית צהובה, גם הייתה מצית כחולה או ירוקה. אתה חיפשת כוס לכל הזירו, חיפשת פה. יש לי עכשיו כוס. לא, אבל זה לא לעניין. זה לא לעניין, האוהדים של סכנין לא צריכים להשליך הנה חפצים על שוערה של הפועל פתח תקווה. זה עוד יכול גם לעלות לבני סכנין בביקור בבית הדין של ההתאחדות לכדורגל ביום רביעי הבא. יעלה להם. הוא אפילו יום רביעי הקרוב. 9 דקות תוספת הזמן. תשמע,
תשמע, לפחות בדקות האחרונות, כבר לא נותר כלום שאסברגה ייקח את חלילה ליד אלי אלבז לשפיט. תראה, הכדור נשלח, והשחקן עם משחק הראש הכי טוב בסכנין נמצא פה לידינו, מתחת לעמדת השידור בצד שמאל. עותמן, מקביע את זה, אבל הכדור יוצא לחוץ. התסכול גם של מהרן רדי. סכנין מתקרבת להפסד החמישי של העונה. הפועל פתח תקווה בדרך לניצחון חוץ שני, שיכול להיות גם הניצחון הרביעי שלה בסך הכל. ניצחון שאם היא תשלים אותו בעוד קצת יותר משמונה דקות, היא תעבור את בני סכנין בטבלה. כן, יש הרבה זמן, יש פה הרבה זמן לשרג, יש פה עוד 8 דקות, לכן סרי פלח שהוא שמאלי ברגל, הם לא צריכים שני בלמים, שילך לקו שמאל, ישלח את יאב שמי לעמדת הקיצוני השמאלי, ואת חלילה פנימה ליד אלי אלבז, זה הסיכוי, הנה סרי פלח יוצא קדימה. סמך הלילה, סכנין צריכה לעשות את הדברים מהר יותר, גניים לאלי עותמן, עותמן, לתוך הרחבה, מעלה את זה, פלח! ברק לוי רגוע, הכי רגוע שיכול להיות. היחיד שלא היה בתוך הרחבה בהגבעה הזאת, זה היה אוסאמה חלילה. השחקן עם יכולת הכיבוש והסיום, במיוחד עם הראש, לא נמצא בתוך הרחבה. הוא נצמד לכנף השמאלית שיציבו אותו. הוא לא בתמונה בכלל, הוא לא בתמונה. אמיר נוסבאום רוצה להרוויח זמן. עומד להיכנס אגבריה, מוחמד אגבריה, רם לוי מקבל שם מתיחות להתכווצות בדור השי, ואמרנו, הדור השי מהערב של הפועל פתח תקווה כאן עובדים שעות נוספות, בעיקר במתיחות והתכווצויות. עוז פרץ יורד, אגבריה נכנס. אנחנו נסיים את המשחק הזה עם יותר לדעתי מ-10 דקות של תוספת זמן. שילוח יוסיף, יחד עם השופט הרביעי ניב שטייף, תוספת לתוספת בעקבות החילוף הזה. גואמה. יש עוד דרך ארוכה עד השריקה האחרונה. הנה, פלח ואוסאמה חלילה רבים על הכדור, והכדור הזה של הפועל פתח תקווה. סכנין מרוויחה אותו מחדש. יאב שמי. דיברנו על מהירות בביצוע, סכנין עושה את הדברים לאט מדי. רדי, כדור שקוף. ירוחם, גם הוא מאבד, הנה ארמלי. עותמן. ירוחם עובר לסרי בצד השמאלי, אגבריה חובר לרם לוי כקשר אחורי, אבל לא חוזר איתו לתוך הרחבה. מוגרבי. בר איבגי. איבגי לא מבטר לו. עבירה של פירס מוגרבי. וזה מאפשר להפועל פתח תקווה לקחת אוויר, להרוויח עוד כמה שניות ולעשות עוד צעד קטנטן בכיוון הניצחון השני העונה בחוץ. והראשון כאן בדוחה 11 שנים וארבעה ימים מאז הניצחון האחרון. אז ברגה מתחיל פה להפנים את העובדה שהפסד ליגה ראשון שלו כמאמן סכנין מתקרב במהירות. לא הפסד ליגה ראשון. 11 נקודות בשלב הזה של העונה מהמקום השני, סותם את הגולל. זו פשוט סוגר את... ובוא נזכיר, 29 נקודות למכבי פתח תקווה, 25 נקודות להפועל קטמון. סכנין כרגע עם 14 נקודות, כמו שאתה אומר, 11 נקודות מרחק מהפועל קטמון. תוצאה מאוד מאוד מפתיעה. פירס מוגרבי עם ההגבהה, והכדור עושה לידיים של ברק לוי. סרי פלח נשאר שם פה חלוץ מרכזי. לוקח שתי נגיחות מוקפצות מסוכנות מאוד, רק נטולות עוצמה. הכנסת את הראש, תן קצת מכה יותר חזקה לכדור. אבו יונס כבר היה בטוח שמשהו יקרה שם. אבל בינתיים שום דבר לא קורה. סוכונה עכשיו רודף. הוא יכול לסגור פה סיפור, עמית מזרחי מצטרף אליו. סוכונה נותן את הכדור בנון שלנט, יש לו משחק
בדרגת אדישות מאוד גבוהה ומעצבנת. בטח את אוהדי הפועל פתח תקווה. אלי אלבז נשלח קדימה, ברק לוי יוצא ובועט את הכדור הזה. ראינו קודם את אבו יונס, ראינו את החוותה הזאת שלו. אתה רואה שהרבה כעס והרבה תסכול עצור בו. רגע, פלח. לא מדייק פלח במסירה. שוב סוכונה. מה יש לו לסוכונה? מאבד כדור אחרי כדור. סוויל ארמלי נותן את זה למערן רדי. ההזדמנות של סכנין עכשיו. האם עכשיו סכנין תשווה את זה? אבל הכדור שוב מורחק. והפועל פתח תקווה לא עושה כאן שום הנחה. מתן גושה עושה את הפעולה הנכונה. רשמית קצת יותר משלוש דקות עד לסיום התוספת. כדור זה של יאב גנאים. מי הבאת אותו? שוב, סכנין נערכת מחדש להתקפה. רדי. אין שום מסירות ביניים. ההרחקה הזו של מזרחי עד לסוכונה. הוא רוצה להרוויח זמן. בואו נראה אם יש לו כוחות לדהור קדימה. חוץ להפועל פתח תקווה. הם מתקרבים לניצחון גדול בדוחה. איזה תמונות של ההנהלה של סכנין. בסכנין אף פעם, אף שנה לא היו תקציבים כל כך גדולים כמו בשלוש השנים האחרונות, והתקציבים הגדולים האלה מביאים את סכנין להיות קבוצה תחתית בליגה הלאומית. אלי אוטמן שאנחנו רואים אותו, הוא עלה מנערים א' ישירות לבוגרים כאן בסכנין. סארי פלח שהגיע מכפר סמי עלה מהנוער לבוגרים. כדור הזה טוב. פה תהיה הזדמנות נוספת של סכנין, ואולי עכשיו השוויון המיוחל יגיע. מערן רדי מכניס את זה, והנה באל בזמקובש! דקה 98! שמונה דקות בתוספת הזמן! סוף סוף זה קורה! אלי אלבז בשוויון דרמטי, סכנין לחצה ולחצה במשך 45 דקות, ועוד תוספת זמן לרגע הזה, לשער השוויון, אחת אחת בדוחה. ומי מכין את הכדור? סארי פלח, פעמיים הוא נגח לא מספיק טוב, עכשיו זה כדור הרוחב, וסארי פלח הוא המבשל עם יופי של כדור רוחב. אלי אלבז משכיב מהאוויר ומסכם את משפט המשפט האלמותי: אין תקומה לבונקר. איזה רגע דרמטי, אפילו הפנסים פה מרוב התרגשות חלקם קבעו. תשמע, פתאום נהיה כאן חשוך. יש אבל עוד זה דקה, כבר כן? לא ימנע, כן. זה כבר לא ימנע כאן את חידוש המשחק, אני מניח. אני מקווה ששילוח פה לא יתפס ומחדש משחק. להפועל פתח תקווה. הזמן רשמית עזל כאן. אלי אלבז. עם השער הזה, שער שני שלו במדים של סכנין. והפועל פתח תקווה עשתה כמעט את הכל נכון. אבל בשורה התחתונה זה לא מספיק לה. סארי פלח, עכשיו אביעד שילוח מוסיף את אותם בזבוזי זמן. וזה עוד יכול לאפשר כאן מהפך דרמטי. הנה חלילה, זה מגיע לאלי אוטמן. למה הוא ממהר? ולמה הוא ממהר? שילוח מסיים את המשחק. בני סכנין מחלצת נקודה בשיניים מהפועל פתח תקווה, שבעשרה שחקנים שמרה כאן על יתרון לאורך יותר מ-45 דקות, אבל בסופו של דבר, למרות שער של בר ירוחם בדקה ה-13, סופגת מאלי אלבס עמוק בתוספת הזמן. ברק לוי ושחקני סכנין עכשיו במאבק על בזבוזי הזמן של ברק לוי, ופה יש מאומה על קר הדשא. כן, אתה יודע רן, הפועל פתח תקווה הולכת לוקחת כביכול נקודה יקרה, אבל הדרך חשובה לפעמים לא פחות מהמטרה, לא פחות מהתוצאה. היא עשתה את זה בדרך לא מכובדת, הפועל פתח תקווה. כן, והנה נענשה על זה בשער שהיא סופגת
בתוספת הזמן. עכשיו באים להוריד את ברק לוי מקר הדשא בכדי שימנע כאן מימותים עם הקהל, וגם אנשי צוות ההבטחה צריכים לדאוג שיהיה כאן סדר. ונזכיר, הושלחו כאן, הושלחה כוס, הושלחו מצטים לעברו של ברק לוי מצידם של אוהדי בני סכנין שהיו מאחורי השער הדרומי. אבל בשורה התחתונה של הערב הזה, אחת אחת דרמטי ביותר בדוחה, סלימן אסברגה משלים ארבעה משחקי ליגה ללא הפסד כמאמן בני סכנין, ובטוטל יש לו 8 נקודות עם 2 ניצחונות, 2 תוצאות תיקו.